תדעו מי זה עמלק. תדעו מי זה עמלק, מול מי אנחנו... תדעו על מה אתם נלחמים. אנשים שחטפו ילדים. מי, ומי, מי, מי יעלה על הדעת לחטוף ילד? ילד, בן 9 חודשים, מי יחטוף? וגם מצטלמים איתם ומתגאים בכך. סבי, זה... לומר עליהם תתי אדם זה להרים אותו למדרגה שהיא גבוהה מרמתם. נכון. חוטפים תינוקות בשבי! איזה אנשים! איזה אנשים! נהלכים, נהלכים. איזה אנשים אנחנו נלחמים מולם. זה לא אנשים. זה לא אנשים. זה לא יאמן. זה לא אנשים וזה גם לא חיות. זה מבזק את המושג חיות. אומרים חיות אדם, זה גם לא חיות. נכון. זה מפלצות. נכון. פשוט מפלצות. ממש, ממש. זה איזה שהם חייזרים מזויים שהשתלטו. לא, זה... השפה העברית, אין במספיק מילים לתאר את הדבר הזה. כן. את האנשים... מה זה לחטוף תינוק בן 9 חודשים? ילדה בן 3, אתה מרזיק כשבויה, מה אתה רציני? איזה כבוד יש לך גם כלוחם, כעם, כאיש, כגבר, איזה כבוד יש לך? כשאתה אומר, אני מרזיק תינוק בן 9 חודשים כקלף מיקוח. מי זה האנשים האלה? מה זה התרבות הנחותה הזאת, תסלחי לי, של האלימות הברברית, של הפשע המטורף, של החוסר ערך לחיי אדם ולכללים הכי ראשוניים בין אנשים בכלל. הרי גם בין גנבים יש כבוד, גם בכלא יש כללים. נכון. אין להם כללים לאנשים האלה, הם לא מכבדים כלום, כלום. אנשים בזויים ושפלים כאלה, לא ברא השטן, איזה אנשים נקלים, איזה בזויים.